רדיו קול אחר. נמצאת איתנו כאן באולפן הזמרת נועם אקרמן. שלום נועם. שלום. איזה כיף שאת איתנו. מה נשמע? איך הייתה הדרך? מתל אביב. לכל הסערה. יפה, הייתה דרך יפה, נורא נהניתי. זה לא מובן לנו שהגעת ביום כזה ועוד מתל אביב. תודה. אז את התחלת באמת מהקאברים, למה דווקא ככה? למה לא בחרת להתחיל מקטעים שלך, שירים מקוריים? אני לא חושבת שבחרתי להתחיל איך שהתחלתי, אני חושבת שזה פשוט כזה התגלגל לשם. מה זאת אומרת? איך התחלת בעצם? מה הסרטון הראשון שאלת? התחלתי מקאברים כי זה הדבר היותר קל לעשות כשאתה בן 15 או בן... זה הדרך הראשונה קודם לפרוק, זה לפני שבאמת אתה בשל לכתוב דברים בשלים שיצאו לרדיו, שיצאו לה. אבל התחלת לכתוב לפני שהעלית את הקאברים? כן, אבל זה לא... עברתי איזו התפתחות בתור גם בן אדם, בתור יוצר, עד עכשיו, אז כמובן שזה לא אותם חומרים, לא אותם תכנים. אז הייתי יותר טינג'רית, עכשיו זה דברים שונים, אז כזה... את לא חשבת מן הסתם שתקבלי כזו חשיפה, שזה יצבור כך? לא, לא תכננתי. ואז כשהבנתי שקורה, אז זה פשוט גרמתי זה לא להיות סרטון אחד חולף. ניסיתי לגרום לזה להיות... משהו חוזר. זוכרת אבל איזה סרטון, איזה שיר זה היה שהכניס אותך לטרנד הזה? ממש לא. אני לא זוכרת. מה את הכי אוהבת? איזה קאבר את הכי אוהבת? וואי, זה גם שאלה שאין לי ממש עליה תשובה, כי זה כזה... אני חושבת שעשיתי הרבה קאברים, ומעבר לזה שעשיתי הרבה קאברים, עשיתי הרבה שיתופי פעולה, אז כזה, בכל שיתוף פעולה היה לי כיף, כאילו, והיה לי משהו שלמדתי או משהו שצברתי. אז אחרי הקאברים אנחנו באמת לקראת אלבום בכורה, אנחנו רוצים קודם כל אז לשמוע שיר מקורי שלך. אנחנו נשמע את השיר נושמים רווחה, ואחריו נמשיך לדבר. מגניב. רגע, אנחנו נתחיל את זה מההתחלה, היה בעיה בהתחלה. אוקיי. יאללה, את יכולה. טוב, היה לנו כמה תקלות, אנחנו עושים מעברון אחד ואנחנו נחזור. אני לא התחלתי לשיר פשוט. אתם מאזינים ל... אתם מאזינים ל... בקטע אחר, בקטע אחר. ירדה השמש פתאום, לא מרגישה את היום, זמן חסר משמעות. כשאני פה לידו, ערפל באוויר, הרבה תמונות על הקיר, מעיפים חיוכים, מנגנים איזה שיר, מדברים אהבה, מביאים נשיקה, מטפסים על קירות. תמיד יש מה לעשות, מרגישים באמת, לקבל ולתת, לובשים פרצוף של שמחה, ונושמים לרווחה. כף ידו על שלי, הוא מלטף את אורי, הדלתות נעולות, מי זוכר כבר כמה לילות, איך הוא אותי מרגש, ואיך כל ערב בשש, מופיע על סף תלתי, כל כך בוגר אבל גם ילדותי. מדברים אהבה, מביאים נשיקה, מטפסים על קירות, תמיד יש מה לעשות, מרגישים באמת, לקבל ולתת,
לובשים פרצוף של שמחה ונושמים לרווחה. איזה יופי. למרות כל התקלות. לא נורא. כל ההפקה פה התרגשה מאחורה. לא ראית זה מאחורה. עתיקו נרות. אז באמת זה לקראת, זה שיר שיהיה באלבום שייצא. כן, הוא הולך להיות. וזה אלבום שעשית דרך פרויקט ב-Headstart. כן, לפני כמה חודשים גייסתי סכום מסוים ב-Headstart שיעזור לי ככה להתחיל את הדרך הזאת ואת המסע הזה. ומה התומכים שאנחנו מקבלים? יש כמה תשורות, זה לפי... זה משהו סכום. כן, זה לפי סכום. נגיד, רוב התומכים זה היה פשוט רכשו אלבום, ויש תשורות טיפה יותר מתפתחות, כמו נגיד קאבר פייסבוק, כפר פרטי, בלה בלה בלה, שזה גם ביחד מקבלים מזה את האלבום. וזהו, וזה... כל אחד מקבל בהתאם למה שהוא החליט לתמוך. כן. נועם, איפה ההשראה שלך? מהחיים? לא יודעת. מאיפה השראה? יש איזה זמר, מוזיקאי שאת... וואו, יש המון. באמת, אני חושבת שאם יש משהו שאני אוהבת שקרה בשנים האחרונות במוזיקה, זה באמת כל עניין הפיוז'נים. שזה פשוט... כבר אף ז'אנר הוא לא טהור, יש כל כך הרבה ערבובים של ז'אנרים ושל מוזיקות, וזה סופר מדהים בעיניי. ובאיזה שלב עכשיו האלבום? מתי הוא יצא בעצם? כרגע... יש מספר שירים כבר ממש ממש בשלבים סופיים. עובדים על קליפ ראשון עכשיו, ובקרוב יצא סינגל ראשון. ובהופעות שלך את בעצם, כי את מופיעה גם עכשיו, את שרה יותר קאברים או גם שירים אחרים? כרגע הופעות הן יותר הופעות של קאברים. אני משלבת בהם לפעמים שירים מקוריים. אבל זה כזה שלב כזה ביניים שאתה עושה בין המעבר הזה של להיות קאבריסטית בפייסבוק. איך התגובות באמת אז לשירים המקוריים? כיפיות, זה כיף, כאילו לקבל פידבק על השירים שגם יצרת ולא רק כאילו עליך בתור זמר, זה... את כותבת גם את הטקסטים? כן. רבת פעלים. אחרת. גם בצבא את היית בלהקה צבאית. זה באמת כמו בלהקה, מה שקורה שם? לא, בשום צורה. אין אגו על... לא. באיזה להקה היית? הייתי במאזי. בזורי בשעה. היה מאוד מאוד מעניין, היה מאוד מאוד חווייתי, מאוד כיף. זה היה צבא כמו כל דבר, אתה יודע, בשלב מסוים אתה כזה מסגרת עדיין, ואתה כזה די מת כבר לצאת לאזרחות ולפתח את עצמך באזרחות, אבל... ולמה לא בחרת באיזה דרך של ריאליטי מוזיקלי, דבר שמאוד נפוץ היום? אני חושבת שפשוט זה לא מרגיש לי הדרך שלי. אני לא חושבת שיש איזה הסבר. אין לי בעיה עם ריאליטי, זה מקפצה כמו מדיה חברתית, אתה יודע. פנו אלייך בטח, אני מאמין, מההפקות. כן, פנו, אבל... מעדיפה את הדרך העצמאית. רצית לעשות בדרך שלך. אבל אני מרגישה שאני רוצה, כן, לעבור דבר או שניים לפני, וזה לא הדרך שלי. כן. אני אישית תומך בזה, אני חושב שזה... אני רואה היום הרבה שפליטי ריאליטי, שלא מוצאים את עצמם. זהו, אז מה החלום הגדול, נגיד, למשל, עם מי היית רוצה לבצע דואט? וואו, בארץ יש המון. אני חושבת שנגיד, אם יש מי שהייתי רוצה, היה מעניין אותי לבצע את המודדת, זה רדבן נראה לי. די, מגניב. כאילו שמערכים, אני חושבת על מישהו שכבר עושה את הקונספט הזה, כאילו, ותמיד מוציא דברים נורא נורא מגניבים. אבל... אז אם אתם שומעים את זה שם... זה דווקא מגניב. בדרך כלל שומעים את אותם תשובות כל פעם, אביתר בנה יהיה... גם אביתר בנה, אתה יודע, אין תשובה חד משמעית, אבל סתם זה... זה הראשונים שלו. כשאתם עושים קונספט כזה שמערכים, אז זה נראה לי כנורא הרבה יותר נגיש מ... ומחול, נגיד, מישהו... בינלאומי. זה בכלל פותח אותנו. אל תתני להתחיל אפילו. יפה. אז אנחנו באמת עוד מעט נשמע שיר נוסף שלך, את השיר הולכים ישר, שזה יהיה הסינגל הראשון מהאלבום. ככל נראה, כן. כן, אבל לפני כן אנחנו גם נספר על ההופעות הבאות שלך. קודם כל הבנתי שיש לך איזה קטע עם מייקס פלייס, את מופיעה שם... כן, התחלתי לאחרונה, מייקס פלייס בכל מיני סניפים באזור תל אביב והסביבה.
זהו, שבוע הבא, חודש הבא יש לי 3 הופעות שם. כן, אז התופיעי באמת למי שרוצה לראות הופעה של נועם בשבת הקרובה, במייקס פלס ברחוב 4, ביום שלישי, ב-6 בדצמבר, באורבן קיצ'ן בגבעתיים, ובהמשך החודש, ב-11 בדצמבר, במייקס פלס בטיילת, וב-28 בדצמבר, במייקס פלס בהרצליה. נשמע עכשיו את השיר הולכים ישר, שיהיה סופה שניים. שבות צצות מבעד לשנים יום חדש מרגיש כמו תרחם כי קצת נמאס לי להעמיד פנים מי אני ומה אני עוד אין לזה תשובה ולא מוצא תשובה גם במראה מי אני ומה אני עוד אין לזה תשובה ואיפה היא אני לא מבינה שוב שעות ענות וחלומות דולים ואנשים יותר מדי תומים הולכים ישר אבל לא מתקדמים רדיו קול אחר